that functioning? Today we have the opportunity of speaking about a famous Jew from Lisbon, Yitzhak Abravanel, and for this pleasure we have the presence of three speakers, only three, because they deserve more time. And the first one is Professor Shimon Sharvit. I see that all here today, including me, are emeritus professors. So the wisdom is guaranteed from the part of them. Professor Shimon Sharvit is professor emeritus of Bar-Ilan University in Israel. He is a linguist and a member of the Academy of the Hebrew Language. He published many articles and 5 books on the study of the Hebrew language. He is the rector of Ashkelon Academic College, and he speaks about Abravanel's unique attitude in the biblical to the biblical Masoretic text. Please, Professor. Thank you. תתרכז בגישתו של אברבנאל, רבי יצחק אדון יצחק אברבנאל, לטקסט המקראי, והתייחס לתופעה הרחבה הקרויה בתנ״ך כתיב וקרי. מכאן יש השקפת עולם מיוחדת על הטקסט התנ״כי. אציג לפניכם דעה בולטת, או דעה אחת בולטת, של פרשני ימי הביניים שקדמו לאברבנאל. זה חשוב לדעת, כי הוא מתייחס, תוקף את הדעה הזאת. אחר כך נציג קצת יותר בהרחבה את דעתו של אברבנאל, ואחר כך נראה חכמי ישראל שבאו אחריו תוקפים את אברבנאל. מעניין מאוד, כי רבותיי, פה על הפרק עומד היחס לקדושה של הטקסט התנ"כי. האם חלו שינויים בטקסט התנ"כי? האם נפלו טעויות בטקסט התנ"כי? איך נמסר מדורי דורות? מה עשה עזרא הסופר ואנשי כנסת הגדולה? ומה זה כתיב וקרי כשיש שתי גרסאות, שתי וריאציות של אותה מילה, אלפי פעמים בתנ״ך? איך מתייחסים לזה? איך זה נולד? איך זה נוצר? ובכן, כדי ליצור בסיס לדיון, הבאתי בטקסט שלפניכם, בתמסיר, כמה דוגמאות של כתיב וקרי מסוגים שונים. כמובן, הבאתי אחת מכל סוג, כמעט. ושימו לב, שתי הדוגמאות הראשונות מעניינות באופן מיוחד, מפני לתופעה הזו אנחנו קוראים כתיב וקרי תמידי. תמידי זאת אומרת שלא רואים בגיליון, בשוליים, הערה. למה? כי תראו, שם השם 6,600 פעמים, לא צריך לומר. בכל מקרה שאתה פוגש אותו, אתה חייב לקרוא את זה כך. אז לא צריך הערה. השם ירושלים, בלי יוד, ירושלם אולי היה. לא צריך הערה. מאות פעמים, 530 פעמים, ככה צריך לקרוא, אין הערה בשוליים, במרג'ין. אין קרי וכתיב. כי זהו קרי, כתיב וקרי תמידי. עכשיו תראו דוגמאות נוספות, שאני לא אפרש אותן עכשיו, כי אתם תראו מה עושים הפרשנים, איך הם מתמודדים עם זה, ואחר כך אביא קצת, אני בלשן, לא חוקר מקרא באופן מיוחד, איך הבלשנים המודרניים מתייחסים לזה. גורדיס, האמריקאי החוקר, היה הראשון שכתב, אסף הרבה דוגמאות של כתיב וקרי, מיין אותם. The biblical text in the making. זה כבר מרמז על הגישה המיוחדת שלו. הטקסט התנ"כי בהתהוותו. זה חלק מההתהוות שלו. ובכן, רבותיי, תשימו לב, אמרנו שם השם, שקוראים אותו באדנות, אמרנו ירושלם או ירושלם, שקוראים את זה ירושלים, ועכשיו,
דברים, אישה תארס ואיש אחר ישגלנה, קרי איש כבנה. כשאומרים קרי, רבותיי, לא כולם מודעים. הרי בבית הכנסת יש ספר תורה. עכשיו צריך לצאת ידי חובה, לפי ההלכה. צריך לקרוא. ומה עושה הקורא בתורה? כשהוא מגיע למילה הזאת, הוא קורא טקסט שאיננו כתוב. כתוב X, והוא קורא לפני הציבור Y. זה, הפרשנים נתנו דעתם לעניין הזה. ספר תורה שחסרה בו עוד אחת פסול. וכאן מילה שלמה משתנה. כתוב X ואתה קורא Y. עכשיו שימו לב לסוג אחר. מספר 4. ערב ניצתה מבלי יושב. כך כתוב. אבל לא כך קוראים. למה? זה לא מתאים. ערב, ערים, רבים. ניצתה, ניצתו. הקריאו, ניצתו מבלי יושב. הלאה. הלא מעתה קראתי לי אבי. לא, כשקוראים את הטקסט שם, את, את קראת לי אבי. כתוב קראתי. קרי, קראת. אגב, דוגמה כזאת אפשר לראות המילה את במגילת רות במקומות אחרים. כתוב א' תוויות והקריאו את. כמובן מי שיודע ערבית מיד זה מזכיר לו אנטי, את, אנטי. ובכן, הדוגמאות האלה מראות את הבעייתיות, קצת מכל סוג. יש דוגמאות שאפילו לא טרחתי להביא אותן, כי למשל המילה לא. לא. בקריאה לא מבחינים בין ו' ל-א', לא. בכל זאת יש קרי וכתיב. מה המשמעות של זה? בשמיעה לא מבחינים. הקורא בתורה קורא לו, ואתה לא יודע אם הוא קרא לא ב-א' או לא ב-ו'. אבל יש שם הערה בשוליים. קרא לא ב-ו', קרא לא ב-א'. מה המשמעות הדבר? עוד שתיים שלוש דוגמאות, בשיר השירים, ליבבתיני באחד מעינייך, קרי באחת מעינייך. שימו לב שוב, מה זה? דלת ותו, גרפי, אולי, ואולי דבר אחר. כאן כתוב בזכר, והעין לרוב משמשת, בלשון נקבה, באחת מעינייך. מה פשר החילוק הזה? תראו עוד דוגמה. למען החטי את יהודה. אתם יודעים איך כתוב בירמיהו החטי? ה' ח' ט' י'. מה חסר? א', ממילא לא שומעים בקריאה, אבל הקריא כתוב החטי באלף. מה אתה אומר לקורא בתורה? מה אתה אומר לקורא בתנ"ך? מה הוא יקרא? ומילא היה קורא החטי. זאת אומרת שיש פה דבר מעבר למה שאנחנו חושבים. ועכשיו שתי דוגמאות מסוג אחר לחלוטין. אתם לא תופתעו לאט לאט שאני מביא דוגמאות ככל שאני יכול מספר ירמיהו. כבר ברשימה שלפניכם יש בה 2, 3, 4 דוגמאות מירמיהו, ובדוגמאות שאני מביא גם עכשיו ירמיהו. אל ידרוך ידרוך הדורך קשתו. מה זה? הקריא אומר אל תקרא את המילה ידרוך השנייה. תקרא, אל ידרוך הדורך קשתו. זה נקרא כתיב ולא קרי. זה סוג קצת אחר של קרי וכתיב. כתיב ולא קרי, דלג על המילה הזאת. מה אתה מניח? שהסופר עשה דיטוגרפיה, כתב פעמיים אותה מילה בטעות? לעומת זאת, הנה, בספר ירמיהו, הנה ימים נאום השם ונבנתה העיר. אומר הקרי, הנה ימים באים נאום השם. איפה המילה באים? זה נקרא לא כתיב, אבל קרי. מילה לא כתובה ואתה צריך לקרוא אותה, להשלים אותה. אז אלה הסוגים השונים. עכשיו תראו, הבאתי פה טבלה סטטיסטית. תגידו, מה עכשיו משנה לנו? נתת דוגמאות קונקרטיות. לא, אברבנאל הסתמך על התפוצה והתפרוסת של כתיב וקרי. תכף תראו מה הוא יעשה. לכן שימו לב, בתורה למשל, שימו לב, יש
ניסו לחפש קורלציה בין מספר המילים בספר לבין מספר ההערות של כתיב וקריא. תראו, בתורה אין הרבה. יש 80 אלף מילים בחמישה חומשי תורה, ויש רק 32 פעמים קריא. לעומת זאת, מה בולט? ספר ירמיהו. ירמיהו יש 21 רבע ממספר המילים בתורה, ויש 131 פעמים כתיב וקריא. עכשיו אני מדגיש זאת, כי אברבנאל בונה על זאת, ואתם יודעים איפה הוא כותב את כל גישתו לקריא וכתיב? בהקדמה לספר ירמיהו. כי הוא אומר, רגע, יש פה משהו מיוחד. שם הוא כותב. לכן הבאתי את הטבלה, והוא מתייחס למספרים. לא שיש לו המספרים שיש לנו היום. אין לו קונקורדנציה באותו הזמן, ואין לו מה שיש בידינו היום. לא רבי גוגל ולא שום דבר. אז הוא צריך, ולא אבן שושן, ולא מנדלקרן וכו'. מכל מקום, אתם רואים שתי הרשימות שנמצאות פה. כתוב שהקריא וכתיב הם על פי מהדורת ברויר לתנ"ך. אחרת, יש הבדלים בין מהדורה למהדורה. א', מה מציינים ומה לא מציינים, ולפעמים גם תופעות די ברורות שבאחד כתוב בשני לא. אז אנחנו מסתמכים על מהדורה של ברויר. הלאה, מספר המילים, מי ספר אותן? כנראה ספרו אותן, זה עבר מדור לדור. בכל אופן, אבן שושן בקונקורדנציה לתנ"ך, הוא מביא את המספרים האלה, מספרי המילים בכל ספר. אז עכשיו אנחנו יכולים לקבל פרופורציה. מהו הספר הנגוע ביותר, הנגוע ביותר בהערות של כתיב וקריא? תסתכלו, מצד שמאל אתם רואים מספר המילים, מצד ימין מספר הופעות כתיב וכתיב, ואתם מבינים. איזה ספר עוד בולט במספר כתיב וקריא שלו? ספר דניאל. יש בו 6,000 מילים בסך הכל. יש בו 125 הערות של כתיב וקריא. על דניאל כתוב ארמית. והסוג של ההערות שלו קצת שונות. בארמית יש גם דיאלקטים, אבל יש גם קריא וכתיב, וזה חלק מהעניין. אבל בואו נעבור קודם כל, נראה אחד מפרשני ימי הביניים שמייצג עמדה שהייתה מקובלת בימי הביניים, רבי דוד קמחי, רד"ק. תראו מה הוא כותב. ונראה כי המילות האלה נמצאו כן, לפי שבגלות ראשונה עבדו הספרים ונטלטלו, והחכמים יודעי התורה מתו, ואנשי כנסת הגדולה שהחזירו התורה לישנה מצאו מחלוקת בספרים, ואמרו להם, ובואי, מה עושים? הנה ספר כתוב ככה, ספר כתוב, ספר כתוב, מה עושים? מעניין מאוד. רד"ק מייחס להם בחירה דמוקרטית, הכרעה דמוקרטית. יש שלושה ספרים, שניים גורסים X, אחד Y, כותבים X. אבל מה עושים בוואי? את הוואי שמים בשוליים. זאת מה שאתם רואים אצל רד"ק. מצאו מחלוקת בספרים, הלכו בהם אחר הרוב לפי דעתם, ובמקום שלא השיגה דעתם על הבירור, כתבו האחד ולא נקטו, או כתבו מבחוץ ולא כתבו מבפנים, וכן כתבו בדרך אחד מבפנים ובדרך אחר מבחוץ. טוב, המושגים של קריא וכתיב, אצלנו הם מקובלים כך, כשהוא אומר בפנים, בתוך הטקסט, כשהוא אומר בחוץ, במרג'ין, בשוליים, בגיליון. כך הוא אומר, תחשוב אחד בפנים, אחד בחוץ, אחד בתוך הטקסט וכו' וכו'. הכל פנים, לפי דעת רד"ק, בימי שיבת ציון, אנשי כנסת הגדולה, עזרא הסופר, רבותיי, כל דבר שהוא קשה, גם בהלכה, מייחסים לעזרא הסופר. למה? אחרוני הנביאים נתנו גושפנקה למה שהוא עשה, למשל שינוי הכתב. שינוי הכתב, מייחסים אותו לעזרא. חשוב מאוד. אגב, מבחינה היסטורית, פחות או יותר, זה הזמן. עלו מבבל, הביאו סגנון אחר של כתב, ולאט לאט המיר את הכתב, הכתב המרובע, המיר את הכתב ההוא שהיה לנו, הכתב הפניקי, הכתב העברי העתיק. אז מייחסים לעזרא הסופר בכל מיני דברים, עזרא הסופר. המאירי,
פוסק הלכה, כותב בהקדמה לספר שלו קריאת ספר, שבזמן הגלויות עבדו הספרים ונטלטלו החכמים הבקיעים במקראות ספותנו, ואנשי כנסת הגדולה אימץ השם את לבבם להחזיר תורה ליושנה. מצאו מחלוקת בין הספרים והלכו בהם אחר הרוב. רבותיי, זו דעה די מקובלת בימי הביניים. ראינו פה שתי דוגמאות של הרד"ק מצד אחד ושל המאירי. אחד מדקדק מילונאי רבי דוד תמחי ואחד איש הלכה כמו המאירי. ויש לנו גם גושפנקה הלכתית, שמה? שמותר לנו לומר שהספרים נשתבשו. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת מותר לך לומר? אולי זה לא פשוט, זה בדיוק מה שאמר הפנל הסתבך איתו. וואו, זה פתח מסוכן אם תגיד שהטקסט שבידינו היו בו ספקות. זה לא תורה למשה מסיני? אז לא נקדים את המאוחר. עכשיו אנחנו מגיעים לאברבנאל. והקדמה לאיזה ספר? הוא פרש את כל המרבות האלה, אברבנאל, הפרשן הגדול. אתם יודעים מה צרתו? שהוא מעריך. אצלו אין יושב ראש מרבות, הוא חוזה שיגיד לו עוד מעט, הזמן שלך יסתיים. הוא כותב פירושים ארוכים מאוד לתורה ולנביאים לכתובים. אתם יכולים לראות את הכרכים הגדולים. הוא מונה קודם כל 10, 20, 30 שאלות על פסוק ועל בעיה, ואחר כך הוא מתחיל לאט לאט לדחות ולפתור אותה. אמרו לי פעם, בישיבות לא מלמדים אברבנאל. והסיבה פשוטה, כי הם עוסקים בשאלות שאלות, נגמר הזמן והם נשארים משאלות ואין להם תשובות. זה מסוכן? זה אברבנאל. עכשיו אברבנאל הגדול, שהמדינאי גדול, נראה איך הוא מונה את השקפתו על הטקסט המקראי. אפילו מה הוא אומר. איך אשוב אני, שלא היה ירמיהו שלם מאוד בסידור הדברים בייפוי המליצה. הוא לא היה סופר גדול, ייפוי המליצה. כמו ישעיהו הנביא למשל, הוא לא היה כמו ישעיהו, וגם נביאים אחרים. ומפני זה תמצא בדברי ירמיהו פסוקים רבים, שלפי דעת המפרשים כולם יחסרו להם מילה או מילות, והזכר במקום נקבה, והנקבה בלשון זכר, והרבים בלשון יחיד, והיחיד בלשון רבים, ועבר במקום עתיד, ועתיד במקום עבר. דוקטור פנחס חליבה, השאלות שאתה בא אליי כל הזמן, אין התאמה, בבקשה. הוא מונה לך פה את כל האפשרויות שאפשר להתמודד איתם בטקסט. ודיבור אחד בעצמו, פעם לנוכח, פעם לנסתר. והוא שבשאר הנביאים תמצא על זה המעט. ובדברי ירמיהו הוא על הרוב כפלי כפלים או כפליים ממה שנמצא בשאר הנביאים. עכשיו, נו, מה אתה אומר, האדון אברבנאל? נו, קבעת שירמיהו, מה אתה אומר על ירמיהו? ואני חושב שהייתה הסיבה בזה היות ירמיהו נער בשנים. לא ידעתי לדבר כי נער אנוכי, הנער, זאת אומרת שגם הלשון אתה לא שולט בה. ולכן לא היה עדיין שלם בדרכי הלשון ובסדרה וביופי המליצה, והנה יורה על זה הקריב וכתיב, שתמצא בספרו יותר מבשאר הנביאים. כי הנה תמצא שספר ירמיהו בחמותו, רבותיי, הוא לא החזיק לנגד עיניו את הטבלה שאני הכנתי לכם, לפי אבן שושן ולפי המסורה, לא. אבל הוא כנראה ספר מנה ובערך. הוא אומר לך שספר ירמיהו בחמותו, אוי פי את זה. אין ירמיהו עושה? אין, אבל בלה, נראה לספר, אוי פי את זה. ספר ירמיהו בחמותו, בכתיבה, הוא דומה בחמות הכתיבה לספר התורה מבראשית עד תחילת בוא אל פרעה. מאוד מעניין. היקף המילים, הוא אומר, כל ספר ירמיהו זה כמו בתורה, מבראשית עד בוא אל פרעה, זה התחלה של ספר שמות. לא כל התורה. הוא אומר, אבל עוד תראה
שספר ירמיהו זהו כמו ספרי יהושע ושופטים, בקירוב בכמות הכתיבה, מספר המילים, דוק ותשכח ותמצא, שבאותו חלק מהתורה אשר זכרתי נמצאו 21 קרי וכתיב. ואומנם בספר ירמיהו, שהוא בכמותו דומה לזה, 81 קרי וכתיב. אתם רואים שהספירות שלנו ושלו לא היו זהות. יש דברים שבכתבי יד שהוא הכיר בתנכים ואצלנו את זה שונה, הכל פנים, הפרופורציה קיימת. והוא נדהם, זאת אומרת, איך תסביר? איך אני מסביר? הוא אומר, ירמיהו לא שלט בכללי הדקדוק הבסיסיים של השפה העברית. היה מסוגל להגיד זכר במקום נקבה, יחיד במקום רבים, עבר במקום עתיד, גוף שני במקום גוף שלישי. מדהים, מדהים. ירמיהו לא שלט, הוא נשלח להיות נביא, הוא לא שלט בכללי השפה העברית. ותראו אחר כך, הוא תוקף עכשיו את רבי דוד קמחי, הרי למה הקדמתי דוד קמחי? והנה רד"ק כתב בטעם זה, ואנשי הכנסת הגדולה שהחזירו התורה ליושנה, מצאו מחלוקת בספרים, והלכו בהם אחרי הרוב. הוא מסכים לזה גם האפודי, האפודי זה פרופיית דורן במספרד. והדעת הזה, אשר הסכימו בחכמים האלה, ועצתם רחוקה ממני. כי איך אוכל, עכשיו תראו את הפחד שלו, איך אוכל בנפשי להאמין, ואיך אעלה על דל שפתיי, איך אוכל לבטא את זה במילים, שמצא עזרה הסופר, ספר תורת האלוהים, וספרי נביאה ושאר המדברים ברוח הקודש, מסופקים בהפסד, בהפסד ובלבול. הנוסף התורה שחסרו באות אחת, פסול. כל שכן בקרי וכתיב וכו' וכו'. ועוד אשאל איתם, הוא תוקם אותם בכל מיני שאלות. הטקסט לפניכם, את העיקרון הבנו, כי אני רוצה לראות לכם רבותיי. כבר חז"ל, בספרות חז"ל, יש עמדה לגבי, אין תורה שלמה מה זה קרי וכתיב. אבל יש, תסתכלו בבקשה, ספרות חז"ל. אמר רבי יצחק, מקרא סופרים. וקריין וכבלה כתיבן, וכתיבן ולא קריין, הלכה למשה מסיני. שוב, יש לכם גישה, אני לא מבין, אבל אי אפשר להגיד שום מילה על הטקסט, הכל קדוש, למשה מסיני, גם הכתיב וגם הקרי. שימו לב, זה כמו זכור ושמור בדיבור אחד. מה זה? שתי עשרת הדיברות, כאן עשרת הדיברות, הנה. תראו מה שהיה בהלכה דודי, זכור ושמור בדיבור אחד, השמיענו, זאת אומרת, זה נס. נאמרו שתי המילים יחד במקביל, ואנשים שמעו בזמנים. זה רק משהו מלמעלה אפשר, בן אדם לא יכול לעשות את זה. מלמעלה כן. ועכשיו מספר שתיים, שלושה ספרים נמצאו בעזרה, באחד כתוב X ובשניים כתיב Y, ביטלו החכמים את האחד וקיימו את השניים. אתם רואים, כבר במדרש הלכה קדום, ספרי לספר דברים, מדבר על כך שנפלה הכרעה רוב ומיעוט, ופסקו לפי הרוב. זה לא חדש. ואף על פי כן, אתם רואים שאברבנאל נזהר ונזהר. לי יש השערה, אברבנאל חי בתקופה לא קלה. והוא חשש, אוי לי, אם יגידו שהטקסט הזה של התנ"ך, זה מה שנשאר לנו, הוא לא יציב ויש בו טעויות, אנא אני בא, בוויכוחים עם הנוצרים וגם מדברים אחרים. זה פרוץ, לכן אני צריך להגן עליו מכל משמר. אני אסיים בזה שבביקורת על אברבנאל, כמו שהוא תקף את רד"ק, תוקפים אותו. תגיד, מה אתה מדבר? נביא, השם דיבר איתו, העביר אליו נבואה, וזה אדם שעושה שגיאות בסיסיות, בדקדוק, ואוצר מילים וכל מיני דברים. אז הנה תראו, רבי דוד בן זברא, שוב פוסק ממצרים המאה ה-16, תדע, ככל מה שאמר, שאתה רואה השינויים, הכל הלכה למשה מסיני. הוא מבחינתו, שוב, לא רוצה להיכנס לכל העניינים, הלכה למשה מסיני. פתרתי את הבעיות. קרי וכתיב, הלכה למשה מסיני. מרגע שנתנו את התורה, היו שתי וריאציות. אחת קרי ואחת כתיב. המלבים, שוב, ברומניה וכו', המלבים אומר גישה אחרת. דע לך, בכתיב יש סודות. הקהל צריך לשמוע את הקריא. הכתיב דורשים ממנו דרשות כי יש בו סודות עמוקים.
טוב, סודות, אנחנו לא מצויים, לא יכולים להיכנס לסודות, קל מאוד לפתור את הבעיה, פה יש סוד, פה יש סוד, נו, והסודות נסגרו לעולמים? מי יודע? ואגיד לכם משפטים אחרונים, משפטים מלמד, הבלשנים סבורים, אין פתרון אחד ולא שניים לתופעת הכתיב והקריא. שימו לב, הם לא מעשים להגיד שיש טעויות ודברים אחרים. אבל נגיד שם השם, זה ברור, זה יופמיזם, לשון נקייה, כבר תרגום ה-70 מתרגם שכתוב שם הוויה להיות ה' ו' ה', הם כותבים קיריוס, האדונים שלי, מי לורדס, אדוני, זה לשון נקייה, אתה לא יודע אפילו איך לבטא את שם השם. היום יש אומרים יהובה, ג'הובה, ג'אבה, יהווה, אבל אין לנו שום מסורת. זו דוגמה אחת. אחר כך, ישגלנה, ישכבנה, לשון נקייה מבחינה חברתית, יופמיזם, שאנחנו מכירים את זה בכל התרבויות. באו בתקופה מסוימת, אמרו, המילה הזאת בוטה מדי, היא טאבו, אי אפשר לבטא אותה, מחליפים אותה. וכולי וכולי, אני יכול כמובן להסביר את כל הצורות הדקדוקיות שהן התפתחות בתוך השפות השמיות וכן הלאה. אבל יש לי יורה, אדוני, אני סיימתי, תודה. Thank you very much, Professor Shimon Sharvit. And now is the time we gave 25 minutes to everyone, at least, because we have the time. Thank you, so I can go back. Professor Eliezer Don Mejia is Professor Emeritus at Bar-Ilan University and was Director of the Shlomo Argov for the Study of the Jewish People and the State of Israel. His main areas of research are Israeli and Jewish politics, religion and politics and Jewish political tradition. He has published many books and articles on these subjects. His book, Religious Zionism and the Leadership of Shapira, H.M., I don't know what it is, and the Struggle of the Land of Israel, the Ben-Gurion University Press is forthcoming in 2018. So, professor is speaking about theocratic anarchism in the political theory of Abravanel, the origin of his theory in the political reality of his time in Portugal and Spain. Quite interesting. יצחק אברבנאל נמנה עם גדולי הפרשנים וההוגים היהודיים בתקופת ימי הביניים. הוא נולד בליסבון בשנת 1437 למשפחה עשירה ומיוחסת שהבנים שלה תפסו עמדות בכירות בתחומי הכלכלה וניהול הכספים, והם שימשו יועצים למלכים ושרים. מוצא המשפחה היה בספרד, אולם בעקבות הפרעות שנערכו ביהודי סביליה ב-1391, פרעות שהתפשטו גם לערים אחרות, המירו המוני יהודים את דתם לנצרות, וביניהם היה גם סבו של יצחק אברבנאל, דון שמואל אברבנאל. שלושה מבניו שדבקו ביהדותם, ובהם דון יהודה, אביו של יצחק, היגרו
בפורטוגל, ושם כאמור נולד אברבנאל. אברבנאל עסק במסחר ובנקאות, ונעשה ליועצו ומקורבו של מלך פורטוגל, אלפונסו החמישי, והוא אפילו הלווה לו סכום כסף נכבד למימון ההוצאות שלו. ואולם, אחרי שעלה בנו של אלפונסו, אואן השני, לכס המלכות בשנת 1481, הוא פתח הבן במאבק נגד כמה מן הצילים רבי השפעה במדינה. אגב, תופעה שהייתה די שכיחה, הן באותם ימים של מאבקים בין המלכים, שכמובן רצו להגדיל את כוחם ככל האפשר, לבין הצילים שהיו להם מקורות כוח עצמאיים משלהם. בין האצילים האלה, שכנגדם חואן השני פתח במאבק, היה גם הדוקס פרננדו מברגנצה, שהיה גיסו של המלך, והוא היה מידידיו הקרובים ביותר של אברבנאל. בתגובה, ניסה הדוקס לקשור קשר נגד המלך, תוך כדי שיתוף פעולה עם האויבים שלו ממלכות ספרד. מי שנודע הדבר למלך ציווה לאסור את הדוקס ועמד לעצור גם את אברבנאל. הוא רצה להעמיד אותו לדין בהשוואת קשירת קשר עם, בהשוואת שיתוף פעולה עם הקושרים, אבל למזלו הרב של אברבנאל, אולי גם למזלנו, הוא נודע לו הדבר מאוד מועד, והוא נמלט על נפשו למלכות קסטיליה, השכנה. דרך אגב, משפט מוסגר, יש איזושהי מחלוקת בין החוקרים בשאלה, האם האשמות נגד אברבנאל, שבגינם הוא נדון למוות שלו בפניו, האם השמות האלה היה להם בסיס. ויצחק בר, ההיסטוריון הידוע למשל, חושב שהשמות האלה לא היו לגמרי מופרכות, אבל שוב אברבנאל הכחיש בתוקף את השמות הללו, ורוב החוקרים נוטים להסכים איתו. אז אם כן, אברבנאל ברח למלכות קסטיליה, קסטיליה ואראגון, וידוע, הם היו שתי מלכויות בספרד, שהתאחדו בפועל עם נישואיהם של איזבלה, מלכת קסטיליה, ופרדיננד, מלך אראגון, בשנת 1484 מינו בני הזוג המלכותי את אברבנאל למשרות בכירות בתחום של ניהול הכספים בממלכותם. המעמד הרם של אברבנאל בחצרם של מלכי ספרד לא מנע מהם לגזור גירוש על כל היהודים שחיו בארצם. אברבנאל ניסה להעביר את רוע הגזירה, הוא עמד בראש משלחת של נכבדי יהודים שביקשה לשדל את המלך לחזור בו מן הגזירה שלו, אבל זה לא הועיל. אגב, מי שהיה שותף של אברבנאל למשלחת, הוא עצמו המיר את דתו. לעומתו, אברבנאל הוסיף לדבוק בדתו ונאלץ לגלות שוב מארצו. לאחר הנדודים באיטליה, בסיציליה, הוא הגיע לעיר ונציה וגם בה זכה להשפעה מדינית במשטר הרפובליקני של העיר. הוא נפטר בשנת 1508 בהיותו בן 71. למרות כל
טרדותיו ועסקיו, תלאותיו ונדודיו, הצליח אברבנאל למצוא עיתים לעסוק בהגות ופרשנות יהודית. במרכז יצירתו עומד מפעלו הפרשני למקרם, שבו עסק לסירוגין במקומות השונים שאליהם הוא הגיע בנדודיו. הוא כתב גם פירוש למסכת אבות בשם נחלת אבות, ופירוש להגדה של פסח. מלבד זה, הוא הוציא סדרה של ספרים שעוסקים בעניינים של גאולה ומשיחיות. פירושיו של אברבנאל למקרא משקפים את השקפת עולמו בתחומים שונים של יהדות, חברה ומדינה. בהרצאה זו אני מבקש להתמקד במשנתו המדינית של אברבנאל, שהיא מיוחדת במינה בתוכניה וגם בדרך שבה הוא מציג ומנמק אותה. בפירושיו למקרא ובכתבי היעבות שלו, פיתח אברבנאל משנה מדינית סדורה ומקיפה, שבמרכזה עומדת ביקורת חריפה על משטר המלוכה, כמו גם על צורות אחרות של משטר מדיני, ריכוזי וממוסד. והמשנה הזו משקפת תפיסות דמוקרטיות רדיקליות, ומבחינה זו היא חריגה לא רק בהגות היהודית, אלא במידה רבה גם במחשבה המדינית של העת העתיקה ושל ימי הביניים בכללה. משנתו המדינית של אברבנאל מתאפיינת ביחס שלילי, אפשר לומר שלישי, שלילי בתכלית כלפי משטר המלוכה. בספר משנה תורה, הרמב"ם מונה שלוש מצוות שנצטוו ישראל בכניסתם לארץ. הראשונה שבהם היא למנות להם מלך. המקור המקראי לפסיקתו של הרמב"ם הוא הנאמר בספר דברים, פרק י"ז ט"ו, כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה לרשתה, ואמרת, שום אשים עלי מלך ככל הגויים אשר סביבותי, שום תשים עליך מלך אשר יבחר השם אלוקיך בו. דתו של הרמב"ם מקובלת על רובם הגדול של הפרשנים ופוסקי ההלכה, אם כי יש כאלה שהם סבורים שמינוי מלך אינו חובה, כדעת הרמב"ם, אלא רשות, אבל הם באמת במיעוט. בניגוד לכך, אברבנאל סברו שלא זו בלבד שמינוי של מלך אינו מצווה, אלא שהוא אינו רצוי בתכלית. הוא מסתמך על הנאמר בספר שמואל א' בפרק ח', שבו מגנה הקדוש ברוך הוא את בקשת העם מן הנביא שמואל למנות עליהם מלך, והוא מציג את הבקשה הזו כמרידה במלכות השם. כי לא אותך מעשו, כי אם אותי מעשו ימלוך עליהם. אלה הם דבריו של הקדוש ברוך הוא לנביא שמואל. המיוחד בגישת אברבנאל בנוגע למלוכה אינו רק התוכן של עמדתו, אלא גם מן העובדה שאינו מסתמך רק על שיקולים פרשניים, אלא מבסס את דעתו גם על טיעונים הגיוניים ועל לקחים שהוא לומד מן ההיסטוריה והמציאות הפוליטית, ובכלל זה גם על ניסיונו האישי, במיוחד בחצרות המלכים. בפירושיו לספרי דברים שמואל א', מתפלמס אברבנאל עם דעות שרווחו בעת עתיקה ובימי הביניים, ועם הוגים מדיניים שנמנו עם אבות הכנסייה הנוצרית. הללו סברו שמינויו של מלך הוא מחויב המציאות, ונימקו זאת בהקבלה שהם עשו,
בין מעמדו של המלך בחברה למעמד האל בבריאה, או למעמדו של הלב באברי הגוף. כשם שהלב חיוני לקיום האדם והאל לקיום הבריאה, כך חיוני המלך לקיומה של החברה. ובלעדיו לא ניתן להבטיח את אחדותה ואת רציפות קיומה. על כך משיב אברבנאל שאפשר לפעול לקיום החברה ולניהולה תקין גם בשיטת ממשל שאינה מלוכנית. יתר על כן, לשיטה כזו יש יתרון מובהק, כיוון שההגבלות שהיא מטילה על מושלי המדינה עשויות למנוע את עילויי העריצות ושרירות הלב שבמשטר המלוכה. אברבנאל דוחה גם את הטענה שבהיותו מושל יחיד, רק המלך מסוגל לשמור על האחדות והיציבות במדינה. אני מצטט שוב הציטוטים, להבא הם כולם למעשה מתוך הפירוש של אברבנאל לספר שמואל, וחוזר על זה גם בפירושו לספר דברים. לפי שאינו מי הבטל, אומר אברבנאל, שיהיו בעם מנהיגים רבים מתקבצים ומתאחדים ומסכימים בעצה אחת, ועל פיהם תהיה הנהגה והמשפט. ולמה לא יהיה גם כן יכולתם מוגבל ומסודר כפי התורות והמשפטים? הדין נותן שיחיד ברבים הלכה כרבים, ויותר קרוב הוא שאפשר יחטא אדם היחידי במלכות מי שיחטאו אנשים רבים. כי אם היות שאחד מהם יחטא, חבריו ימחו בידו, ובאותם עתידים לתת את הדין, יהיה מורא בשר ודם עליהם, ופחדו אל השם ואל טובו, ואל עונש השופטים הבאים אחריהם. אברבנאל מבסס את עמדתו גם על הניסיון ההיסטורי ועל המציאות הפוליטית של תקופתו, המלמדים שדווקא משטרים שאינם מונהגים בידי מלך הם המתוקנים והיעילים ביותר. אני מצטט: הביטו ראו הארצות שהנהגתם על ידי המלכים ותראו את שיקוציהם ואת גילוייהם. איש מהם כל ישר בעיניו יעשה כי מלאה הארץ חמס מפניהם. זה מצד אחד. מצד שני, והיום הזה ראינו ארצות רבות יהיה הנהגתם על ידי שופטים ומושלים נבחרים ביניהם משלושה חודשים לשלושה חודשים. משפט נבחרה להם בסיבור מוגבל. רומי רשיעה הייתה מושלת בכיפה ולהיות הנהגתה על ידי הקונסולים, הקונסולים, ואחרי שמלך בקיסר לבדו הייתה למס. ועד היום שוררת ונציה הגברת רבתי בגויים שרתי במדינות ומלכות, ומלכות פלורנציה צבי היא לכל הארצות. ומלכויות אחרות אין מלך בהם, כי אם הנהגת המנהגים הנבחרים והם המלכויות הישרות, אין בהם נפתד ויקש ויקש, והם הכובשות ארצות לא להם בחוכמה ובתבונה ובדעת. דהיינו, המשטרים שאינם מלוכניים הם גם מבחינת היעילות שלהם עולים בהרבה על משטרים של מלוכה. בניגוד לכל התיאוריות הקושרות את מקורה של המלוכה ברצון האל או בהסכם בין בני אדם, סבור אברבנאל שהמלכים השתלטו על בני עמם שלא כדין אלא בשירות לב ובכוח הזרוע. וזה כולה ממה שיורה שמציאות המלך בעם אינו הכרחי ומחויב. כל שכן שהוא מזיק מאוד ועניינו סכנה עצומה אל עמו, שיהיה בידו להשמיד, להרוג ולאבד כפי העולה על רוחו. ולכן אחשוב שבראשונה לא נעשו המלכים בבחירת העם כי אם בחוזקה, וכל דעלים כבר, והם נעשו אדונים כאילו נתן השם להם את הארץ ומלואה. נתפשטה הצרעת הממרת הזאת ש...
שיקום איש אחד ויעצור בעמו וינהיגם כחמורים. לדעת אברבנאל, דברים אלה תקופים תקפים במיוחד לעם ישראל עוד יותר מאשר לעמים אחרים. עם ישראל אינו זקוק למלך לצורך קיומו התקין והשמירה על ביטחונו ועל סדרי החוק והמשפט שבתוכו, שכן הקדוש ברוך הוא והשופטים שממונים על ידו הם אחראים למילוי התפקידים האלה. אני מצטט שצורך המלכים בעם יוכלל בג' עניינים. האחד עניין המלחמה להושיעת העם מאויביהם, השני לסדר הנימוסים ולהניח התורות הצריכות לתיקון הקיבוץ המדיני, והשלישי להכות ולהעניש פעמים שלו כדין לפי צורך השעה. והנה, שלושת העניינים האלה יצטרכו האומות אליהם, לפי שאין להם תורה ומצוות אלוקיות. אבל האומה הישראלית לא תצטרך לאחד מהעניינים האלה מהמלך, לא לעניין המלחמות, כי ילך לפניהם השם והוא הנלחם להם, וגם לא היה הכרחי להם לסידור התורות והנימוסים לפי שתורה ציווה לנו משה, וגם כן לא היה הכרחי המלך בישראל לעניין המשפט לפי שזה מסרו הקדוש ברוך הוא אל השופטים. על אף דברי אברבנאל בזכותן של הרפובליקות באיטליה, הרי לאמיתו של דבר אין להגדיר אותו כהוגה רפובליקני. הוא אכן מעדיף את הרפובליקה על פני המונרכיה ומשטר של מלוכה מוגבלת על פני מלוכה אבסולוטית. אולם לדעתו המשטר האידיאלי הוא זה המגשים את הרעיון של מלכות שמיים. הרעיון הזה הוא המייחד את המלוכה לאל לבדו. בפרשו את תגובתם של שמואל והקדוש ברוך הוא לתביעת העם למנות על ידי מלך, כותב אברבנאל, ואמר שמואל, ותאמרו, כן, לעם ישראל, ותאמרו לא כי מלך ימלוך עלינו, והשם אלוקיכם מלככם. יורה שהיה החטא בבעתם במלכות האלוקית, ובוחרים במלכות האנושי. ומפני זה לא הקים יהושע המלך ולא שאר השופטים יראי השם וחושבי שמו להיותו דבר בלתי הגון. אם כן, הציטוטים האלה כולם מהפירוש של אברבנאל לספר שמואל. מכאן שאברבנאל אינו שולל צורה זו או אחרת של משטר מדיני כגון מלוכה, אלא מסתייג מכל צורה של משטר מדיני במוסד וריכוזי, כיוון שמשטר כזה אינו עולה בקנה אחד עם הרעיון של מלכות שמיים, האומר שהקדוש ברוך הוא לבדו הוא המלך האמיתי. ולכן ניסיון למסד משטר של בשר ודם הוא בגדר של מרידה, מרידה במלכות השם. שאומר שההשקפה הזו אכן עולה מפשוטו של המקרא בספר שמואל. אחד מהמייצגים הבולטים שלה בדור שקרוב לתקופתנו הוא מרטין בובר, שעסק בהרחבה באידיאל של מלכות שמיים והיה מתומכיו הנלהבים. יש לו ספר בשם מלכות שמיים, אבל הוא חוזר על החיון הזה גם בספרים אחרים שלו. גרשון שולם, חוקר הקבלה הנודע, כינה את גישתו של בובר בנושא זה בשם האנרכיזם תיאוקרטי. ואפשר לדעתי להכיל את ההגדרה הזו גם על השקפתו של אברבנאל. השאלה המתבקשת היא כיצד יפרש אברבנאל את כל אותם סוגים ומדרשים המשקפים לכאורה יחס חיובי כלפי מלכות ישראל. והתשובה שלו, של אברבנאל לשאלה הזו, עולה מתוך הסברו לכך שאף על פי שבקשת העם למנות עליהם מלך לא הייתה
עושה לרצונו של הקדוש ברוך הוא, בכל זאת, בסופו של דבר, הוא מצווה על שמואל להיעתר לבקשה. אברבנאל מסביר זאת בשיקול שאם בקשת העם לא הייתה נענית, הם היו ממליכים מלך בעצמם ובוחרים לתפקיד את מי שאינו ראוי לך. בדרך זו, אברבנאל מסביר גם את הנאמר בספר דברים, סוף תשים עליך מלך. לדעתו, המצווה אינה עצם מינוי המלך, שהוא מעשה שלא רצוי, והכתוב בא לומר שאם העם יעבדו על תביעתם לשים עליהם מלך, מוטלת עליהם המצווה למנות לתפקיד רק את מי שהקדוש ברוך הוא יבחר בו אליה. אברבנאל לומד זאת משון הכתוב, ואמרת, אשים עליי מלך, סוף תשים עליך המלך אשר יבחר השם אלוקיך בו. עכשיו בעניין זה מסתבר אברבנאל גם על עניין שלפני כמה זמן היה קצת אקטואלי, מדובר באשת יפת תואר. כן, שלדברי הפרשנים, זה לא שיש מצווה, כן, לקחת אישה יפת תואר במלחמה, אלא שהתורה שמתחשבת בתנאי המציאות, מכיוון שאינה מעוניינת שאנשים, כן, שיצרם תוקף עליהם, תוקף אותם במלחמה, הם לגמרי יסירו כל רסן. ולכן התורה, מתוך התחשבות בתנאי המציאות, היא מתירה במגבלות מסוימות את העניין של אשת יפת תואר. לפי זה, ואני תכף עומד לסיים, שיש לי עוד הרבה מה לומר, ניתן לומר שאברבנאל מבחין בין מציאות אידיאלית ובין מציאות ריאלית. במצב אידיאלי שבו העם הולכים בדרכי השם ומקפידים על התחשבות הדדית ועל מידות של הגינות ויושר ביחסים החברתיים, הרי שלא רק שאין צורך במלך, אלא שהדבר גם אינו ראוי. אבל לעומת המציאות האידיאלית יש מציאות ריאלית. ובמציאות הזאת בני אדם שקועים בתחרות על הגדלת רכושם וכוחם על חשבון זולתם. ועל כן, במציאות הזאת אין ברירה אלא לכונן משטר יציב שיהיה בכוחו להשליט חוק וסדר בחברה ולמנוע מעשי עוול וקיפוח. עד יש עניין נוסף שבזה אני אסיים כרגע. הדבר ש... מעניין, אפילו הייתי אומר, לפחות מבט ראשון מטמיע בגישתו של אברבנאל, זה שמצד אחד הוא מתייחס בביקורת כל כך חריפה כלפי משטר של מלוכה, מצד שני הוא אומר, אם יקום מלך ומלך אבסולוטי ומלך רשע, הרי עדיין אין את זה, לא נותן זכות לעם למרות בו. זאת אומרת, אלא אפשר לומר שהם צריכים לקבל על עצמם את מצב העניינים הזה כעונש משמיים, ואם בניסיון להתקומם לא להשלים עם המציאות הזאת, הרי שהוא גם מבחינת הוא פסול. מדוע? כי כנראה שזה מה שהקדוש ברוך הוא רצה, ויש כאן כל מיני בעיות וכולי, ואני בשלב הזה נאלץ לסיים, ואולי יהיו לכם שאלות, אני... Eliezer, and now we have the third speaker.
Shmuel Vargon. Shmuel Vargon is professor emeritus of Bible studies at Bar Ilan University, Ramat Gan. Currently heading the Jewish Creative Activity Unit at Ashkelon Academic College and in charge of the Bible Specialization Program at Orot Israel College of Education. He received the major part of his professional training at Bar Ilan and for a period of 11 years served as head of the Bible Department in rotation. He has published several studies on biblical historical geography and historiography, and the 8th century before Common Era prophets in the later field. His book, the Book of Micah, a study and commentary, was published by Bar Ilan University Press in 1994, and a year later a commentary on Micah appeared in an updated and reworked form in the Treasar, second volume of the World of the Bible series and commentaries. His researches on the Book of Isaiah are concerned with a literary and historical analysis of the various prophecies contained in the book, with the aim of illuminating the prophet's statements against the background of the period and its history. His book on this subject, In the Bible Land, Studies in Biblical Prophecy, History and Historiography, was published by Bar Ilan University Press in 2015. A further area of interest is 19th century Jewish Bible commentary, in which context he wrote a book in 2013 entitled Samuel David Luzzatto, Moderate Criticism in Biblical Exegesis, published by Bar Ilan University, which was awarded in 2014 Prize for Scientific Torah Literature, presented by the Religious Council of Petah Tikva, where he studies. It was all written here. Thank you very much, Professor. And the title of the speech is Don Isaac, a Bravanel Attitude Towards Non-Jewish Exegesis. Also very interesting. בעברית, גישתו של אברבנאל בפרשנות הקרי, בפרשנות חוקרי אומות העולם. אחת השאלות העומדות על שולחנם של מפרשי תנ"ך ולומדיו היא אם ראוי לעשות שימוש בתורתם של מפרשים נוכרים. האם ראוי לציין, לעיין וללמוד את המקרא בעזרת פרשנים נוכרים? שאלה זו עמדה לפני חכמי ישראל במשך דורות רבים, וקיבלה ביטוי חריף בתקופת ההשכלה ואילך, והיא מהדהדת עד היום בקרב יהודים רבים, ואני ניגשתי לנושא הזה בגלל תלמידיי במכללות, ובעיקר במכללות הדתיות, שכל פעם כשהייתי כשאני מביא בפניהם איזה פרשן, לא בן ברית ולא שומר מצוות, הרי שמיד אומרים, האם מותר ללמוד אותו? בעקבות הדבר הזה נכתב המאמר הזה והמחקר הזה. תפיסת היחס של היהודים לנוכרים עברה במשך דורות גלגולים רבים, נושאים רבים, ואנחנו נתמקד באברבנאל. בפתיחת ההקדמה האוטוביוגרפית של אברבנאל לפירוש לנביאים ראשונים שכתב בספרד, הרי הוא מציג את עצמו כך, מקור מספר אחד. אני הגבר יצחק בן איש חי רב פעלים בישראל גדול שמו אדון, אביו הוא יהודה, בן שמואל, בן יהודה, בן יוסף, בן יהודה. מבני אברבנאל, אברבנאל,
כולם אנשים ראשי בני ישראל, משורשי ישי בית הלחמי, ממשפחת בית דוד, נגיד ומצווה לאומי, בעצם הוא מציג את עצמו בדומה לכל אציל נוצרי באותם ימים, מציג ששושרת יוחסים שמסתרת על פני חמישה דורות, קודם זמנו של דול יצחק. היומרה לייחוס זה זכתה לאמון בכמה ממנהיגי היהודים חשבו שזה באמת נכון. ובאמת אברבנאל מזכיר את זה גם במקומות אחרים. הוא מזכיר את יצחק ריאת בספרד, שלפעמים הגיעו לספרד, הוא כותב, אחר חורבן בית ראשון, שני משפחות מבית דוד, המשפחה הייתה בתחושה של שליחות ומנהיגות היסטורית של היהודים. זהו אברבנאל. עכשיו, כדי לתת גושפנקה לאברבנאל, ושלא יגידו לי, יש מקומות שלא לומדים אברבנאל, אז כדי להצדיק את זה שמותר להסתכל באברבנאל, אני רוצה להביא את המלבין. המלבין בין המאה ה-19 שכתב, והוא כותב, מקום מספר 2, הוא כותב כך. וסידרתי דברי הפירוש בקוצר נמרץ ובלשון קל, למען ירוץ כל קורא בו, המבין דבר לאשורו, ופניתי אל המפרשים אשר פרשו המקרא אחרי הקמחי, שכבר הוזכר כאן על ידי פרופסור שרביט, הם הגיבורים אשר מעולם אנשי שם, ואין איש מתחזק להפיח רוח חיים בכתובים בדרך הפשט. זולתי השר מורנו הרב יצחק אברבנאל, אחוזת מרעהו, אשר חיו בדורו. אם כן, אברבנאל מצליח לשבות לכתבי הקודש רוח ברוח הפשט. והוצאתי פנינים ממצולות דבריהם במקומות אשר עשו דבריהם לפי רצון, ואספתים אל ביתי וכו' וכו'. במילים אחרות, אומר מלבין, אני משתמש באברבנאל, היום הצעירים היו אומרים, אל עליו. מה זה אחד שרק ממנו אני יכול ללמוד? העובדה היא שאחריו שד"ל מצטט אותו הרבה. וכדי לתת עוד חיזוק, אז הזכרתי גם את דוד צבי הופמן, שמביא הרבה מדברי שד"ל ומדברי אברבנאל, ואני יכול גם להגיד שבעל הכתב הקבלה מאוד שיבח אותו. במילים אחרות, אני יצחק אברבנאל הוא מקובל. יצחק אברבנאל קיבל חינוך, לימודי קודש מסורתיים ופילוסופיה יהודית והשכלה כללית. אני רוצה לומר שהוא ידע, קודם כל שאלו אותי כבר כמה קהלו היום, כן, הוא ידע לטינית על בוריה, זה אצלו הייתה השכלה בסיסית, והוא החליט לכתוב על נביאים ראשונים, כי הוא חשב בנביאים ראשונים מדברים שם על מלאכים, ולי יש, הוא אומר, ניסיון במלאכים ומדיניות, אז כיוון שנבראים ראשונים עוסקים במלאכים ודברים מהסוג הזה, אז אני אלך ואפרש את הדבר. אחד הדברים המעניינים, כיוון שהוא ידע לטיני, אז הוא מצטט הרבה מספרי הנוצרים שהוא מתייחס בפירושה. הוא בעצם הראשון, אני חושב שמתייחס כל כך הרבה, היום כבר שמעתי על אחרים, שמעתי בהרצאות הבוקר, כבר שקדמו לו אנשים, אבל בין הפרשנים הוא בין הראשונים שמתייחס בצורה כל כך מפורטת לפרשנות הנוצרית. אחד הדברים שהוא עוסק בהם הוא חנוכה. תמיד למדו ספר תנ"ך, פירוש הלב של הפרק, של הפרק, של הספר. רלב"ג היה הראשון בעצם שחילק את התנ"ך בצורה מסוימת. ואז הוא אומר אברבנאל, אני גם מחלק את זה, אבל אני, יש לי את רלב"ג מצד אחד, ומצד שני יש את הרונימוס. הוא לוקח את הוולגטה ואת הרונימוס, הוא שם אותם על השולחן, יחד הרונימוס ורלב"ג, יהודי ונוצרי, יחד הוא משתמש בשניהם, הוא בעצם אומר, אני לוקח מהם את עניין החנוכה. אבל הוא לא מקבל סתם את החנוכה, אלא הוא מתווכח איתם, ובסוף הוא בא למקום מספר 4, ולהקל מעליי המלאכה המרובה הזאת, ראיתי לחלק כל ספר וספר מהם אל פרשיות, אבל לא יהיו ארוכות,
וגדולות כמו שעשה הרלב"ג ז"ל, וגם לא יהיו קטנות וקצרות כמו שעשה החכם הרוניוס, אשר העתיק זה לא מה שאנחנו מעתיקים, אלא העתיק הוא שתרגם ספרי קודש לנוצרים, הבחר דרכם בהבדל הפרשיות. זאת אומרת, העיקרון הזה שיש תיחום לנבואה, שמכאן עד כאן נבואה, מכאן ועד כאן פרק, ואני מפרש כל קטע בפני עצמו, זה החלוקה שלו, היא הסתמכה על קודמים, כולל נוצרים, אבל זה מה שאנחנו אומרים לו. אני יכול גם להגיד עוד דבר, שכשהוא שואל שאלות, כשאתה הזכרת שסכנה ללמוד את אברבנאל, כי אתה שומע את הקושיות, אחר כך אתה יכול להירדם ותשאל רק עם קושיות, אז כל השאלות האלה, יש נוצרים, פרשנים נוצרים, שמתחילים גם כן את הפרשנות שלהם בשאלות, שאלות, שאלות כמו, ובעצם אברבנאל כבר היה לו דוגמה קודמת מחכמים נוצריים כדי לעשות, לכתוב את הפירוש בצורה הזאת של שאלות. אברבנאל נחשב המאסף של הפרשנים היהודים של ימי הביניים והחלוץ של פרשני הרנסנס. אחת התכונות אני רוצה, שכבר הזכרת אותה, מציינת את פרשנותו של אברבנאל, שהוא מגלה בכתביו היכרות מעמיקה בדברי מלומדים ותועלי מוציאים. הוא היה פרשן המקרא שנעזר באופן שיטתי בבעלי סמכות נוכריים. הוא רואה צורך להתייחס לפרשנות הנוצרית מתוך הצורך לדעת, להתווכח איתם ולפעמים גם להסכים לה. הוא מזכיר הרבה מחכמי ישראל שהיו לפניו, אבל מזכיר מחכמי אומות העולם, בייחוד את הרוניומוס, אבל הוא יזכיר גם את תומאס אקווינס, את ניקולס דה לירה, אוגוסטינוס ועוד רבים. הוא מכנה אותם אחד מגדולי מלומדי הנוצרים. הוא מביא את דעתו, למשל, על בעלת האור, הוא מביא מה הוא אומר. בעצם על השולחן שלו יש גם פרשנות יהודית וגם פרשנות נוכרית. אבל לא רק זה, אלא יש יהודי שהיה יהודי, אבל הוא מומר, דיברנו היום, שמענו הרצאות בנושא, היה יהודי מומר שהוא היה בזמנו, הוא היה בזמנו רב, ומרב הוא הפך לאגמון נוצרי, אפילו בישוף, קוראים לו שלמה הלוי כשהוא היה יהודי, ואחר כך הוא היה מהעיר בורגוס, שהיה בעברו חכם יהודי, המיר את דעתו לנוצרי, ואחר כך קרא לעצמו פבלו דה סנטה מריה. אם כן, גם אותו הוא מביא, אז לא רק יהודים, אם קודם למר, הייתה הרצאה על מישהו שהוא דיבר נגד המומרים, אין להם תקנה וכו' וכו', אז פה אנחנו רואים, הוא לקח את המומר הזה, והוא בכל אופן מצטט אותו ומביא אותו כפירוש. מספר 5, במקום מספר 5 אנחנו קוראים, וחכמי האומות חקרו ונסו ונתנו בדרש הזה, ואני דיברתי בדרוש הזה לפני מלכים עם חכמיהם והוכחתי וכו' וכו'. אחד הדברים, כיוון שהוא היה, כפי שפרופסור דוניחיה דיבר, שהוא היה בא בין, בין המלכים ובין עם הנוצרים וכו', אז הוא היה צריך להתווכח איתם. איך הוא יכול להתווכח אם הוא לא לומד אותם? אז הוא שם על השולחן גם בדבריהם, והוא אומר גם כך, ואני דיברתי על זה עם חכמים מהם, מהנוצרים, והשאובתי על טענותיהם. זאת אומרת, אחד הדברים שהוא אומר, למה אני לומד את הנוצרים, אני לומד אותם כדי לדעת, כמו שהיו מלמדים אותנו, דע מה להשיב לאפיקורס. במקום מספר 6, אנחנו קוראים על מקום מאוד ידוע של הנוצרים. כולם יודעים שישעיהו אמר, הנה האלמה הרה ויולדת בן. כל אחד יודע את הפסוק הזה. וכבר התאמצו חכמי הנוצרים לסתור שתהי האלמה הזאת אשת אחז, או אשת ישעיהו, ו-
והקשו עליו קושיות, וראיתי לסוחרם פה, ולהשיב עליהם להרים מכשול בדרך המין. כי הבעיה היא כזאת, כשישעיהו אומר, הנה העלמה, הרב יולד בן, אנחנו לא יודעים מי זאת העלמה. האם העלמה היא אשתו של ישעיהו, ואז הבן שיוולד הוא בנו, עמנואל, או שהיא אשתו של המלך אחז. אבל הוא אומר, אבל הנוצרים מפרשים, הנה העלמה, זה משהו אחר. אז הוא אומר, אני הבאתי את זה כדי להשיב על שאלותיהם. מקום מספר 7. וגם מפרשי הנוצרים פרשו פירושים זרים כוסלים, ואין צורך להשיב עליהם, כי הם עדים לעצמם, הלא תראה. כי פרשו ויקרא בלנביאה, כפשוטו ויקרא בלנביאה, אני חושב שזה אשת הנביא, כי אחר כך תולד בן. אשת הנביא, זה כמו ש... סליחה, אבל כמו שהיום, אשתו של רב היא רבנית, אז אשתו של נביא היא נביאה, ויקרא בלנביאה, שהוא מאמר האל, לפי דת הנוצרים, שנזדבק למרים, והולידה ישוע הנוצרי, והוא ראוי אם כן שיהיה שמו, איך יקראו לישוע בעצם, איך היו צריכים לקרוא לזה, מהר שלל חשבז. אבל הדברים האלה כולם אין בהם ממש, ולכן אין ראוי להשיב עליהם. אני רוצה לדלג בגלל קוצר הזמן להמשך. נראה, זו לא במקור, שהאברבנאל למד את הפרשנות של פרשנים נוצריים לא רק לשם פולמוס וויכוחים, כמו שהזכרנו עד עכשיו, אלא גם כדי לחפש בכתביהם פתרונות לקשיים שהתעוררו אצלו בהבנת המקרא. הוא ביקש ללמוד מפרושיהם תובנות שחשב שהם אמת. כדברי הרמב״ם, קבל את האמת למי שאמרה. במקומות שונים מקבל אברבנאל פירושי חכמי הנוצרים ואף מחמיא להם. בפירוש לסיפור הנס בגבעון, הוא מתווכח שם עם הרלב"ג, וכידוע הרלב"ג לא כל כך רואה את זה כנס, אלא הוא מתאר את זה כפי שהוא מתאר את זה. הוא דן באיזון שבין דת ופילוסופיה, והוא מוצא משען לדעתו אצל ההרוגים הנוצריים. 9. הנה בני אדום הנוצריים, לא תשוער חכמיו ובינת נבוניו, יולדו להם אנשים חכמים ונבונים וידועים בחוכמת הדיבור, בחוכמת הטבע ובכל חוכמות הלימוד, חכמו מחוכמת כל בני אדם ואין כצל לספריהם אשר חיברו, האם זה לא שלחו יד בתורת משה איש אלוהים? האם היה בהם איש שיספק, זאת אומרת שיטיל ספק בחידוש העולם או בדבר מהנפלותיו, אז הוא מעדיף אותם על הרלב"ג שמנסה להסביר את שמש בגבעון דום, שזה כאילו משהו טבעי, ואז הוא מביא אותם, הם מאמינים בזה, אז בוודאי שמותר להשתמש בהם. באחד המקומות הוא אומר, מקום מספר 10, ובאמת רואה אני דבריהם של חכמי הנוצרים בזה יותר מתיישבים מכל דברי שאר החכמים אשר זכרתי מבני עמנו. ואתה מביא פירוש מבני עמנו, 1, 2, 3, 4 אומר זה לא, זה לא, זה לא, לא, אבל פירוש נוצרי, אני מקבל אותו עדיף, הפירוש הנוצרי הזה, מאשר הפירוש היהודי. במקום מספר 11, כתוב, בתנ"ך כתוב, ויהי בימי אחז בן יותם בן עוזיהו מלך יהודה, עלה רצין מלך ארם, אחד, ופקח בן רמליהו, מלך ישראל, על ירושלים, עולים על ירושלים, ולא יכול להילחם עליה. הלשונאים מיד אומרים, איך זה, אם זה רבים, היה צריך להגיד, ולא יכלו. יכול היה לתרץ בצורה פשוטה, אבל נפלה שם, כי אותו פסוק מופיע גם בספר מלכים, ולא יכלו. אבל מה אומר אברבנאל? וחכמי הנוצרים פרשו ולא יכול להילחם עליה, שחוזר לאחז, שלא יכול להילחם על רצין. זאת אומרת, למה זה יחיד? כי זה לא מדובר על רצין ופקח, אלא זה חוזר חזרה לאחז.
כלומר, שלא היה יכול לבידו להילחם בה, כך אומרים חכמי הנוצרים, ומה הוא אומר? ונכון הוא. עכשיו מעניין, אחרי שהוא אמר ונכון הוא, אנחנו, מי שיסתכל אחר כך במצודות דוד, מצודת ציון, אחרי שהוא רואה את זה, מצודת מביא את זה כפירוש ראשוני. זאת אומרת, הוא רואה, הברבנאל לוקח את זה מהנוצרי, מצודת ציון, מצודת דוד, לוקח את זה מהברבנאל, וכך נכנס למסורת היהודית אותו, אותו, אותו פירוש שראינו כאן. פסוק מקור 12, ראיתי כללותיו, התכונות הכלליות, בדברי חכם אחד מחכמי המולות, ומאשר מתקו לי רגבי נחלי אמריו, החזקתי בהם והוספתי עליהם טוב דם ודעת לכללות העניין. ואת מה הוא אומר? הנה, ראיתי, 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 זאת אומרת, במילים אחרות, אפשר ללמוד את המקורות האלה, אפשר ללמוד מהם ולפעמים לקבל אותם. לדעת אברבנאל היה חסר לפרשנים היהודים רקע היסטורי. זאת אומרת, הם לא למדו באוניברסיטה שדבר ראשון שצריך לעשות כשאתה לומד להבין מהו הרקע ההיסטורי. הם לא למדו. אז הוא אומר, הם לא ידעו היסטורי. כך שבעיקר מבחינה זאת הם נחותים מהפרשנות הנוצרית, כי הם קוראים היסטוריה. בביאור החלק הרביעי הוא כותב כך, כאן נכזבו המפרשים היהודים שלא ידעו סיפורי המלכים, ובדברי חכמי הנוצרים הם לא קראו. ראיתי פירוש מתיישב לעץ, חכמי הנוצרים, לפי שהוא מסכים לסיפורי דברי הנביאים למלכי פרס ומצרים. אומנם הפרשנים הנוצריים לא שיערו ביישוב הכתובים וכפי הדקדוק, אבל על לקבל את הטוב מהם, בקבילים אחרות, מותר להשתמש במה שהם עשו, והכל טוב ויפה. מקור 15, במקומות אחרים הוא מאיר שפירושי הנוצרים לקוחים מדברי חכמים, אבל לפעמים הוא רואה אצל הנוצרים ואומרים, רגע, רגע, אבל הוא לקח את זה מחכמים. במילים אחרות, מי שקורא את אברבנאל רואה שאפשר ומותר ואפשר אברבנאל, והוא גם אותו אברבנאל מקובל על פרשנים יהודיים, אז אפשר לפתוח את אברבנאל ולהשתמש בו, למרות שאחד מתלמידי אמר, טוב, אברבנאל לא מקובל כל כך במקומות מסוימים. אז הוא מקובל ומקובל גם על ידי המלווין או הופמן, וראינו שהוא משתמש בהם. סיכום. ראינו לעיל, לא זו מלבד שאברבנאל נזקק לביאורים של חכמי הנוצרים אשר במקרה יש להם מקור אצל חכמי עמנו, אלא שאף העדיף אותם על כל שאר דברי החכמים אשר מבני עמנו. נראה, שורש תפיסה זו נעוץ בדברי הרמב״ם, שמע או קבל האמת ממי שאמרה, שבעקבותיו מופיע ההיגד אצל חכמים רבים, קדמונים ומאוחרים, ומשמעותו רעיון או פירוש, אינו נשפט לפי מי שביטא אותו, אלא לפי המהות שהוא מבטא. אם אמת הוא, נאמץ אותו, ואם לאו, נדחה אותו, אך לא נפסול אותה בגלל מקורו. דוגמאות האלה ושכמותן מורות בבירור על הפננת מדיניות שמה האמת ממי שאמרה, ועל יישומה ממשי בפרשנות המקרא של דון יצחק אברבנאל. ניתן לפה לומר, שסוב לנו טוב ללא תקדים של אברבנאל כלפי עולם הלמדנות הנוצרי וההתעניינות בו, הביאו אותו לא רק להרחבת בקיאותו בפרשנות הנוצרית, אלא גם להיעזר בחופשיות במקורות נוצריים בפירושיו, ובכך עזר ליהודים שלא להתגונן מפני טענות הנוצרים בלבד, שניסו לאחד בפסוקים לבסס את אמונתם כדבריו, וראיתי לזוכריו פה ולהשיב עליהם להרים מכשול מדרך המין. כל זה לא פגם בעמדתו היהודית ללא פשרות, ולא גרם להפחתת השפעתו על רוב הפרשנים היהודים שבאו אחריו. תודה רבה.
Thank you very much to all the speakers you have had today, this afternoon. And now, if you have some comments or some questions to put to them, it's your moment. Okay, so I have two notes. The first, for Professor Sharbit, and I say it in Hebrew. הטבלה שהבאת היא באמת מעניינת, אבל אם היו מפרקים אותה, מי שבנה אותה, היה מפרק את שמואל ומלכים לארבעה, שני שמואל א', שני שמואל ב', היה נוכח שהסטטיסטיקה הזאת מראה ששמואל ב' עשיר גם הוא מאוד בקריאים וכתיבים. זאת אומרת, כל הטיעון הזה בדבר ירמיהו נחלש כאן, מפני ששמואל ב' אינו חשוד שהוא נער או משהו מאיזה, בכלל שמואל ב' הוא לא ספר, הוא לא נביא בפני עצמו, ולכן צריך לחפש את התשובה לשאלות הקריאים וכתיבים במקומות אחרים. הייתי אומר שאברבנאל בעניין הזה קצת עשה לעצמו מלאכה קלה, מפני שהוא לא הביא בחשבון את פרטי שמואל ומלכים, ואני חושב שאפשר להכין טבלה כזו יותר מדויקת. אגב, הטבלה שהבאת כולה מעוגלת, המספרים שם כולם מתחלקים למאה. אז ברור שהיא לא יכולה להיות באמת מדויקת, ונדמה לי שאפשר פה לתקן קצת, ובעיקר לפרק את שמואל ומלכים. זאת הערה אחת. והערה שנייה לפרופסור דון יחיא, הייתי רוצה לחזק פה את דבריך, מפני שאברבנאל, אברבנאל מדבר על הרפובליקות האיטלקיות שהזכרת כאן, שבתקופה המדוברת השחיתות חגגה בהן. אנחנו מכירים את בית מדיצ'י בפירנצה ואת בית ויסקונטי במילאנו וגם אחרים, והוא מביא אותם כדוגמאות לשלטון מוצלח ומכובד. זאת אומרת, אם היה מדובר על רפובליקות איטלקיות מסודרות ומתוקנות, הייתי אומר שהטיעון הוא פחות חזק. אבל מאחר שהוא מביא כדוגמה נגד המלכים את השחיתות שקיימת בבית מדישי, למשל, במקומות אחרים, זה מחזק את עמדתך. עדיפה רפובליקה מושחתת על פני מלוכה מתוקנת. בתחילת תקופת הדיון, הרב היי גאון מספר
שיטה, היום יש פרויקט פשוט, והברבנה, הוא עכשיו נמצא לפרויקט. נתתי הוראה, אני רוצה להוריד, אני רוצה לגמור, אני רוצה, וקיבלתי מאות מקומות שבהם אני מצטט את הנוכרים. המקומות האלה הם רבים, ולכן כשיטה שהשולחן שלך יהיו ספרים, ויהיה בו גם אורנות, וגם אורנות, וגם וכו' וכו' וכו', זה אין, זאת אומרת, אין לו את הפרשן. אחריו, מי שעשה את זה, זה שדל. אגב, וצבי אופמן, אבל הוא לא עשה את זה. ואני יודע, לא עוד פרשנים מהתקופה הזאת, לא עשו את זה דבר. אז זה המיוחד של הרב אומר, שהוא לקח את זה כשיטה. כי להתווכח עם עצמי, אתה ודאי להתווכח עם עצמי. ומחקו לו. פרופסור חננאל מק, הוא העיר על כך שבעצם התיאור האידיאלי של משטרי הרפובליקות וונציה ופירנצה, שהוא לא מתאים למציאות. מילאנו. עכשיו, האמת היא שאני לא היסטוריון, בוודאי לא של של איטליה, וזה נכון, זאת אומרת, השאלה אבל היא, אני באמת מוכן לקבל את התיאור שלך, הלא מלמדים של המשטרים הללו, והשאלה היא כאן, זאת אומרת, השאלה מבחינתי היא באמת לא האם התיאור הזה של אותם משטרים אכן תואם את המציאות כפי שהייתה, או האם המשטרים הללו היו מושחתים או שהם היו מאוד הגונים וכו'. אגב, אם אנחנו שמים לב, הוא לא בא לומר שהמשטרים הללו היו משטרים אידיאליים, שהם היו מאוד מוסריים. הנה הוא מדבר על רוב ירשייה. כן, כן. ומה בעצם המסקנה שלו, של הלקח שלו? זה שזה היה משטר יותר יעיל, בניגוד למקובל. על משטרים שהם אינם ריכוזיים, אינם אבסולוטיים, שהם אינם יעילים והם אינם מצליחים, אז הוא בא ואומר, המשטר הזה אולי מושחת, כן, הוא לא אומר את זה, אבל בסופו של דבר הוא ממלא את תפקידו. זאת אומרת, הם עושים חי, הם פורשים ארצות לא להם, זאת אומרת שהוא מסתכל שוב במשטרים האלה מבחינת, מבחינה פונקציונלית. האם הם עושים מה שמדינה חזקה, מוצלחת, אמורה לעשות. בסדר, זאת אומרת, אז השאלה האם בכל זאת, כן, העובדה שהייתה שם שביתות, אני אמרתי שאני מחזק את דבריך, שלפי אברבנאל עדיפה רפובליקה מושחתת על פני מלוכה מתוקנת. כי אני מדבר פה עיקרון ולא על הפרט הזה או אחר. נכון? כמו שהתקלתי. זה לא סתירה, אבל יש כאן מתח בין שני יסודות
כן, כן. בדבריו של אברבנאל. כן. זאת אומרת, מצד אחד יש העניין המציאות האידיאלית. כן. אז זה ברור שגם לשיטתו, ונציה היא לא דוגמה של מדינה אידיאלית. המדינה האידיאלית, ואני הרחבתי את הדיבור על זה בחלק שלא הספקתי להציג אותו, החברה האידיאלית זאת החברה הקדומה ביותר. לפני שהתקנו אותו, יש לו תיאוריה מאוד מעניינת, שהיא הרבה יותר רחבה גם מהעניין הזה של התיאוריה המדינית שלו. זאת תיאוריה של חברה, של החברה האנושית. ומבחינתו, החברה האנושית האידיאלית, זאת חברה הרמונית, שבה בני אדם מסתפקים במה שיש להם, הם אינם רודפים אחר מותרות, והם חיים פשוטים, טבעיים, זאת גם חברה שוויונית. כן. היא בעצם חברה קומוניסטית במובן המקורי של הרעיון, חברה שבה בני אדם מתחלקים בכל מה שיש. זאת אפשר לומר, ומישהו אני חושב, אחד הדברים, גם הגדיר את זה במובן מסוים לתיאוריה הידועה של אוגוסטינוס, שהוא מדבר על שתי הערים, העיר האלוהית, שהיא העיר האידיאלית, השמיימית וכו', והעיר הארצית. אז אם כן, גם מבחינתו של אברבנאל, זאת אומרת, ישנה החברה האידיאלית שבה בני אדם מסתפקים במה שיש להם, אבל חלה התפתחות. ההתפתחות הזאת היא בכיוון השלילי. בני אדם אינם מסתפקים במה שיש להם. ישנה התפתחות של ציוויליזציה עירונית, שאברבנאל רואה בה באמת את דבר מאוד שלילי, מכיוון שהחברה הזאת היא מבוססת על מניפת המותרות, על קנאה, על תחרות וכולי וכולי. ואז העולם משתנה, כן? כן, כן. אז זה לדעתי התשובה לשאלה שלך. עכשיו הייתה שאלה נוספת, של... כן. בבקשה. מה השאלה? נהיה חייה. האם התפיסה של אברבנאל בעצם בסופו של דבר היא לא כזאת בהפכנית, זה אני מבין, לא את הבנה שלך, אלא אנחנו באמת מוצאים עתירות לתפיסה הזאת גם בהשקפת העולם שהייתה מתחילת לידי המילה. עכשיו באמת החוקרים חלוקים ביניהם בשאלה הזאת. למשל, פרופסור בן ציון נתניהו, אבא שלי, הוא כתב ספר שתורגם רק בשנים האחרונות לעברית, על אברבנאל, ההוגה המדינאי, והוא טוען, הוא מרחיק לכת, הוא אומר שזאת שיטה מדינית שהיא יחידה במינה, שיחידה במינה שאין כמוה לא בעת העתיקה ולא בימי הביניים, והוא מתקשה מאוד למצוא מקורות של השקפת העולם הזאת במחשבה המדינית. הם לא של העתן העתיקה ולא של ימי הביניים. הדבר היחיד שהוא חושב שכן, שיש הקבלה בינו ובין ההגות שבינו לבין ההגות של אברבנאל, אז הוא מוצא
זה דווקא ב... בהשקפת עולמו של הנזיר הדומיניקני, סבונרולה, באיטליה. שהוא לא... שהמקיאוולי הרי סופר עליו אש בדוברית. עכשיו, במה ההקבלה? ההקבלה בכך שיש גם ביקורת מאוד מאוד חריפה של המשטר הקיים. עכשיו, ההבדל הוא שסבונרולה הוא רצה לעקוב מהשורש את המשטר הקיים. כן, שהוא באמת חוטא ונוסר וחוטא ובדין מוסרי ומושחת וכולי וכולי וכולי. לעומת אותה ברבנט, כשאמרתי בסוף דבריי, לאחר כל הביקורת באמת החריפה ביותר על השלטון המדיני, שלטון הדתי וכולי, הוא אומר לא פחות מאשר לא, אנחנו חייבים להרכין את הראש בפני השלטון, ויש חוקרים שרוצים שיש כאן איזושהי סתירה בדבריו. אני באמת מייחס את זה לאותו פער חד בין האידיאלית לבין המציאות המעשית שאנחנו מוצאים אותו אצל האוטובוס כבר בחוץ. So thank you very much to all speakers and to all assistants.